דוד, נעים מאוד. נעים מאוד. בואי נגמור עם זה ישר על ההתחלה. את יודעת, כמו בתאונת דרכים, עכשיו החלפת הפרטים. אז אני דוד, בן 41 וכמה חודשים. גרוש, בלי ילדים. סגן מנהל סניף בנק ומורשה חתימה. יש לי דירה ברכב, זהו, פחות או יותר. עכשיו תורך. מי את? במה את עוסקת? אמרת לא סיפרה לך עליי? לא, רק שאת אישה יפה. אתה לא מזהה אותי? סליחה, אני אמור. את עובדת איתה ברדיו? לא חושב. ובכן, אני רוני, במקור מכנרת, כבר 20 שנה בערך בתל אביב, ויש לי ילדה נהדרת שעונה לה שם ללי. מה, יש לך ילדה? לא ידעתי. זה בעייתי? לא, אנחנו עדיין נוכל לאכול משהו ולשתות איזה כוס קפה. תשמע דוד, תאכל לבד ותמות לבד.